תודה שחזרתם לעוד סרטון של זיו ותמרוש. אוקיי, היום זה צבע כחול. ואתם זוכרים את ולוג הוורוד, ואנחנו מחכים לתגובות. כן, יאללה, אנחנו מחכים ממש לתגובות. רק לעדכן אתכם, זה פרק שני של הפרוץ. אנחנו שולחים לכם ממש פה את הכישורים. כן, בבקשה, תרשמו לערוץ, זה עושה לי מאוד. ורק שכחתי להגיד, השלוש הנרשמים למינוי, הם קבלו הרבה דברים, אפילו מי שבצבא כזה. בקיצור, תמר סיפר לכם את הכל, אז יאללה, בואו נתחיל בסרטון. שהגיע הלילה. רגע, אוקיי, ישבתי, לילה טוב, לילה טוב. תודה לאלוהים. מה אתם עושים בבקשה? סליחה. לילה טוב. הבוקר. שהגיע הבוקר. טוב, אני אעשה את זה וכאילו, אומייגאד, אוקיי, כולם למקלט, נו, יאללה, למקלט, פתחו את זה, נו, הופה, למקלט, אמא חפת לי, איפה כל האנשים? חכה להם פה. טוב, יופי, נגמרה הזקה בואו. טוב, יאללה, לילה. וההורים הלכו לשופינג לבריכה והם שמרו על התינוק. טוב, לילה טוב. טוב, נקרא לבייביסיטרית. יאללה. וואי, מי מתקשר בלילה לעזאזל? היי, את הבייביסיטרית, נכון? כן, יש לנו משפחת וויסטר. מה? סליחה. הכל בסדר. טוב, אוקיי. ביי. היא באה. הבייביסיטרית הגיעה. הגעתי, לינלון. אבל אני לא רוצה. שלום. אוקיי, אתם יכולים ללכת, אני אטפל בו, קצת בושם, שימו לכם, ואפשר שתשימי פה. שלום. אוקיי, יאללה. כתבו את הטלפון. ולך ביתה. אוקיי, ביי. תחשבו שהיא לא בהיריון, זה סתם כאילו, וזה אותו דבר. אל תחשדו כאילו, תחשבו שזה בלי בטן כזה. טוב, הלכנו, יאללה, ביי. שהם הגיעו לבריכה. יאללה, בואו, מאמין, אני באה. ורק לעדכן אתכם, קוראים להם מעיין, וכלומר, חן, לא קוראים חן ולא קוראים מעיין. חיים, רגע, ככה. אני אמצא אותו ואני אראה לך. חיים. טוב, יאללה, ניקח משהו לשתות. אז לשתות את השולחן. בואו ניקח את זה שלי. חיים. קרחים. אוי. וואו, יפה. תביאו לי. הולה. קום תעלה.
תביא לי. טוב, אנחנו נשים תות. לא כזה יחליף. כך. ורק לעדכן אתכם, תעקבו בכל מקום. אוקיי. אז יאללה. תראי. נכון. אוקיי. יאללה, בואו נמשיך. יאללה. בואו נעשה עוד קצת יומי. לחיים. לחיים. חיים. בחמש צריכה להיות שם או בחמש יוצאת מפה? יאללה. הגיע הבוקר. טוב, יאללה, הגענו, צריך ללכת. אולי לפני זה קצת מפרות. אוקיי, פרצתי. יש לי גם מפרות. אולי נתחלף הפעם. נגיד שאליאור יגיד רק האמא שאתה האמא ואני אבא. יאללה. הם החליפו דמויות. יאללה. יאללה, מעיין, אתה מוכן? יאללה, אני מוכן. נויה. בואי נרד, אני בא. זה יהיה מצחיק כל כך. ואז תשימו לב אם אני אתבלבל ביניהם, כי זה חדש. סליחה, לאמא קוראים מאיה. יאללה. קום כבר, מאמי, שלום, חזרנו. שלום, תודה לאלה. ברכה כל הלילה. וואו, יפה. טוב, אנחנו נלבש בגדים. תוכל לצאת. כן, שומע. טוב. מה אתה עושה? אין סיכוי. שים את זה בחזרה. אתה חייב ללבוש את זה. אני לא בהיריון. טוב, רק בשבילך. איך אתה תגיד? ואת צריכה ללבוש את זה. מה זה בגיל אבל גועל? מה שאמרתי. נו יאללה, לא נורא. טוב, תני לי, אני אשמח. ואני... יופי. ואני אפיר אותך קצת. עוד הם תשים... אוקיי. סליחה, תעשה... הנה.